שלום וברכה, בוקר טוב. מכיוון שפתחנו בחודש אלול, שבו אנחנו עסוקים הרבה בענייני תשובה, חשבתי שכדאי ללמוד כמה דברים בהלכות תשובה לרמב״ם. ההלכה הראשונה זה לגבי המצווה של התשובה. וכאן אנחנו רואים מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן. האם התשובה היא בכלל תרי"ג מצוות או לא. לדעת הרמב"ן, מה שכתוב, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווקה, לא נפלאתי ממך ולא רחוק ההיא, מה זה המצווה הזאת? מצוות התשובה. זאתי דעת הרמב"ן. לעומת זה, הרמב"ם אומר, אין מצווה כזאת. אין בתורה מצווה לעשות תשובה, אלא יש מצווה כשאדם עושה תשובה של וידוי. אבל עצם המצווה של התשובה, לא קיימת, אין מצווה בפני עצמה, יש מצווה שמתלווה אל התשובה. כמו שלמשל אין מצווה בתורה לאכול, אבל יש מצווה איך לאכול. אז כך גם אין מצווה של תשובה, יש מצווה איך עושים תשובה. והשאלה היא מי צודק, כן? כלומר, הרמב"ם אומר, המצווה היא מצוות הוידוי, כן? כמו שאנחנו רואים כאן, כל מצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם, אדם, אדם על אחת מהן. בין בזדון בין בשגגה, כשיעשה תשובה וישום מחטאו, חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא, שנאמר איש או אישה כי יעשו מכל חטאות האדם, ויתוודו את חטאתם אשר עשו, זה וידוי דברים. וידוי זה מצוות עשה. אז זה כלומר, וידוי דברים שאדם אומר, והתוודו, כלומר, יש כל מיני סוגי וידוי, אבל יש וידוי דברים שאדם אומר בפה את חטאתו, ואחר כך אה, הוא מביא את קורבנו וכן, וכו'. שאת השאלה מי צודק, האם הרמב״ם או הרמב״ן? לכאורה הרמב״ם הוא הצודק, הרי זה מאוד לא הגיוני שתהיה מצווה לעשות תשובה. הרי עצם הרעיון שצריך לעשות תשובה זה מובנה בעצם הרעיון שיש מצווה. כלומר אם לאדם יש מצווה שהוא חייב לקיים והוא לא מקיים, לא יעלה על הדעת שיהיה מותר לו להמשיך לא לקיים. זאת אומרת, עצם זה שצוות לעשות את המצווה ולא לעשות את העבירה, זה אומר שצריך לחדול מן העבירה. ומובן מאליו גם שאדם מן הסתם מתחרט על זה שהוא עבר את העבירה, ומן הסתם גם מקבל שמכאן ואילך הוא לא יעשה, כיוון שיש לו מצווה לה, לעשות את המצווה. כלומר, יש לו, יש לו חיוב לעשות את המצווה. לכן, לומר שיש מצווה לעשות ישובה זה לכאורה לא הגיוני. הרבה יותר הגיוני אם כן מה שאומר הרמב״ם, שיש מצווה של וידוי כאשר אדם עושה תשובה כי זה לא, לא מובן מאליו שצריך לעשות וידוי. לעומת זה הרמב"ן בוודאי שהוא צודק. מדוע? בגלל שהרמב"ן אומר של... השאלה בשביל מי נכתבה התורה. האם התורה נכתבה בשביל אנשים חכמים או בשביל טיפשים? הרמב"ם אומר התורה נכתבה עבור החכם. אז אם היא נכתבה עבור החכם ברור שעל פי החוכמה אין עניין לעשות מצווה של תשובה. הרמב״ן אומר שלא, התורה נכתבה עבור הטיפשים, זאת אומרת, יש אדם שאם לא יגידו לו שיש מצווה לעשות תשובה, הוא לא יעשה תשובה. למה? כי זה לא כתוב שצריך לעשות. ולכן, אומר הרמב״ן, הגיוני מאוד שהתורה תצווה על התשובה, גם אם מבחינה, מבחינה לוגית לא היה צריך לכתוב את זה. זה דעת הרמב״ן. עכשיו, המחלוקת הזאת בין הרמב״ם לרמב״ן מהדהדת עם מחלוקת אחרת ביניהם. האם יש מצווה להקים מדינה בארץ ישראל או לא? אז הרמב״ן אומר שכן. יש מצווה להקים מדינה, ולכן כאשר בן גוריון הקים את המדינה, הוא היה צריך לברך אשר קידשנו במצוותיו הציוונו להקים מדינה. הוא לא בירך. יכול להיות שהוא סבר כדת הרמב״ם שאין מצווה כזאת, או יכול להיות שהוא סבר ספק ברכות להקל, או, או אולי בגלל שהוא היה חילוני. על כל פנים, ברכות לא מעכבות, אבל דעת הרמב״ן היא שזה קיום מצוות עשה, להקים מדינה בארץ ישראל. הרמב״ם לא כתב את זה, השאלה היא למה הוא לא כתב. שוב, בגלל שהרמב״ם הוא הגיוני, הרמב״ם אומר, לא יעלה על הדעת שיש הזדמנות היסטורית לחדש את העצמאות המדינית של העם היהודי בארץ ישראל, ושלא יעשו את זה. אז, אז אם כן זה פשיטה שמקימים מדינה גם אם אין מצווה. לעומת הרמב״ן שאומר שיש יהודים שאם לא יגידו להם שזה כתוב בשולחן ערוך, הם לא יעשו את זה. לכן צריך שתהיה מצווה. ככה הסביר הרב אשכנזי את המחלוקת בין הרמב״ם לרמב״ן. עכשיו לכל כך כן, יש, יש לנו פה שתי מחלוקות, אחת לגבי התשובה, השנייה לגבי הקמת מדינה. כשמצד האמת אין שום, מח... זה מחלוקת אחת בלבד. מדוע? בגלל שהקמת מדינה גם זה תשובה. איפה, איפה כתוב בתורה בכלל שנקים מדינה? כתוב ושבתא. ושב השם את שבותיך. כלומר, לשוב לארץ ישראל, זה מצוות התשובה הלאומית. יוצא לפי זה שתנועת התשובה הגדולה ביותר בהיסטוריה זה הציונות החילונית. כלומר, הציונות החילונית טרימה את מצוות התשובה הגדולה ביותר בהיסטוריה, בזה שהיא השיבה את עם ישראל לארצו. אז זה בעצם היסוד של המחלוקת, כן. לא, אתה לא יכול. ברכות זה בזמן העשייה של המעשה. עכשיו, יש... 예, אז אם כן, התחלנו קצת להבין מה שכתוב כאן. עכשיו, יש פה עוד בעיה נוספת, שאני רוצה להתייחס אליה. Ha, אם אני קורא כאן את דברי הרמב״ם, התשובה מופיעה בתור מרפא לחטאים. נכון? כתוב, כל מצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהן, בזד ומשגגה, אז יש תשובה. אז יוצא לפי זה שהתשובה זה סוג של תרופה. כמו שאם לא היו מחלות, לא היינו צריכים תרופות, כך שאם אין לנו אה, חטאים, אז אין תשובה. התשובה היא נועדה כמרפא לחטאים. לכאורה הדברים האלה מקטינים מאוד את ההיקף של התשובה. הרי חז"ל אמרו, תשובה קדמה לעולם. תשובה קדמה לעולם, וחטאים לא קדמו לעולם. אז אה, אה, אם כן, התשובה היא משהו הרבה יותר גדול. הרבה יותר רחב, לכאורה, מאשר מרפא לחטאים. כן, במיוחד שגם הרב קוק הסביר את זה. כן, שהתשובה היא תנועה עולמית, ההוויה בכללה, שבה אל האלוהות. אז יוצא לפי זה שלעשות תשובה לא קשור בחטא. זה שגם, אפשר לומר אפילו, הייתי אומר, הפוך. שהתורה חידשה שגם מי שחטא, גם הוא יכול לעשות תשובה. לא רק צדיקים שלא חטאו עושים תשובה. כלומר, לא רק מי שהנטייה הטבעית שלו לשוב אל האלוהות לא התקלקלה על ידי החטא, עכשיו כל הזמן מבחינת הזהות שלו אל האלוהות, אלא גם מי שחטא וקלקל את היחס הזה, גם הוא יכול לשוב. אז לכן זה לא כל כך מובן, הרי איך, איך הרמב״ם יגיד דבר שהוא הפוך ולגמרי מדברי הרב קוק, זה לא יעלה על הדעת, ולא רק בגלל ש... אפשר להקשות, כן? החכמולוגים יאמרו, מה אתה מקשה מהרב קוק על הרמב״ם? הרי בימי הרמב״ם הרב קוק עוד לא נולד. זה לא טענה. כי אם מה שהרב קוק אומר זה נכון, אז אם זה נכון, זה היה נכון גם בימי הרמב״ם. אז זה יוצא שיש פה באמת קושייה אמיתית איפה כל אורות התשובה של הרב קוק בהלכות תשובה להרמב״ם. התשובה כתובה פה במפורש בדברי הרמב״ם, צריך פשוט לקרוא את זה בצורה יותר ממוקדת. כתוב כך. אני שוב חוזר על המשפט. כל מצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהן בין בזדון במשגגה, כשיעשה תשובה, פסיק, וישוב מחטאו, פסיק, חייב להתוודות. אז יש פה שני ביטויים, יעשה תשובה, ישוב מחטאו. ישוב מחטאו, אני יודע מה זה. על החטא הוא עושה תשובה, אבל מה זה כשיעשה תשובה? כשיעשה תשובה, בגלל שהאדם שב. זה מובנה באדם שהוא שב. לא יעלה על הדעת שאדם לא ישוב. אז כשיעשה תשובה, בעצם בשתי המילים האלה, הרמב״ם כלל את כל אורות התשובה. בשתי מילים. מה? אם עבר אדם על אחת מהן, כשיעשה תשובה, למה האדם עושה תשובה? לא על החטא. הרי יש המשך. וישוב מחטאו. הוא, מדברים איתך. זה ברור שאם עבר. <חל> כן, <חל> רגע, אבל כשיעשה תשובה, מי אמר שזה קשור לעובדה שהוא עבר? כשיעשה תשובה, בגלל שאדם עושה תשובה תמיד. כן? לא, זה לא ככה, זה באמת. זאת אומרת, אם היה הרמב״ם צריך לכתוב, הרמב״ם הרי היה מאוד דייקן. כל מילה בסלע. זה צריך להגיד, כשישוב מחטאו, חייב להתוודות. שים לב שפה הוא מוסיף כמה מילים. כשיעשה תשובה... וישוב מחטאו. זאת אומרת שיעשה ישובה איננו קשור לחטאו. ברור? זה, כן? כן, אתה אומר שבמצווה עצמה יש איזה חטא. כן. יש, אפשר לומר, שיש חטא בעצם העובדה שנבראנו. כן? כלומר... אנחנו יצאנו מן האינסוף אל הסוף, זה עצמו אפשר לקרוא לזה חטא, אבל זה לא אשמה. בסדר, אז יש בזה משהו. <אז> כלומר, כשיעשה תשובה, זאת אומרת, בגלל שהנטייה של נשמת האדם, הרמב״ם לא משתמש בביטוי הזה, אבל כשהנטייה הפנימית המובנית של האדם היא לעשות תשובה, ממילא הוא ינצל את זה. יש במחזורים אשכנזיים עתיקים כתוב, נהגו לעשות תשובה בעשרת ימי תשובה. זאת אומרת. עשרת ימי תשובה, הם תשובה של ההוויה, לא בגלל החטא. אתה, ההוויה כולה עושה תשובה. אם כבר ההוויה עושה תשובה, אז תנצל את זה, תעלה טרמפ על התשובה, וגם עשה, אתה תעשה תשובה. כלומר, זה העניין, כשיעשה תשובה, זה יעזור לו גם לשוב מחטאו. אז חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא, שנאמר, עכשיו השאלה היא למה חייב להתוודות. וה... והביטוי הזה וידוי דברים. למה צריך שיהיה דיבור? היה אפשר להגיד שאדם יעשה תשובה ויתוודה בינו לבין עצמו. למה צריך לדבר? כן, במיוחד שלפנימי שה... מתוודים? בפני האל. שזה הדבר הכי אבסורדי שיכול להיות. כלומר, אתה בא לקדוש ברוך הוא, ואתה אומר לו, רציתי לספר לך שחטאתי. מה אומר הקדוש ברוך הוא? ידעתי בלי שתגיד. <laughs> כלומר, <laughs> זה, אם, אם כבר להתוידור, אז ב, לא בפני הקדוש ברוך הוא, לפי מישהו אחר שלא ידע שחטאתי, אבל אם אני חטאתי, אני אומר לקדוש ברוך הוא חטאתי, הוא אומר, מה אתה מספר לי דברים שאני כבר יודע, כן? אלא זה, ש... אני חושב שיש פה משהו עמוק מאוד, זה שהאדם, כשהוא חוטא, גורם לעצמו שני, שני נזקים. הנזק האחד זה הנזק שהחטא עושה, כל חטא עושה נזקים. וכל אחד בתחום אחר, בין אדם למקום, לחברו, לעצמו, לא משנה, יש דברים שנזק שהחטא עושה, עושה לאדם, עושה לסביבה שלו, אבל יש עוד נזק שהחטא עושה, והוא, שכיוון שזה חטא, זה מנתק בין האדם לבין הבורא. יש ניתוק. אז מה זה הווידוי? הווידוי זה האפשרות לעמוד שוב לפני הבורא. כלומר, יש משהו שמח מאוד בווידוי. נכון שהווידוי עצמו מלווה בחרטה וכדומה, אבל יש בווידוי עמידה לפני השם. כלומר, כיוון שעשית תשובה, אז מותר לך מחדש לעמוד לפני השם. ואיך הדבר הזה בא לידי ביטוי? בשימוש בדיבור דווקא. מדוע דווקא הדיבור? משום שהדיבור הוא הנקודה המהותית באדם. למה זה מהותי באדם? לכאורה היינו אומרים שהשכל הוא המהות של האדם, אלא שהאדם מורכב משני חלקים, מהצד המופשט, השכלי, הרוחני שלו, ומהצד הגופני, בהמי שלו. אז יוצא לפי זה שבתפיסה הזאת, שהאדם זה שני יצורים, יצור אחד שכלי, יצור אחד בהמי, במקרה הם מתהלכים ביחד. לא, חייבים למצוא נקודה מאחדת של הזהות האנושית. הנקודה הזאת היא הדיבור. הדיבור הוא ביטוי גשמי למחשבה. ואז יוצא שהנקודה של האחדות של הזהות האנושית באה לידי ביטוי בדיבור. לכן כאשר מי שהוא עושה תשובה הוא ומתוודה, מי המתוודה? כוח הדיבור הוא המתוודה. מובן. זה מה שנאמר, והתוודו את חטאתם. אשר עשו זה וידוי דברים, וידוי זה מצוות עשה. עד כאן להיום רבי חנניה בן הקשי אומר,